בוקר טוב חברים, היום אנחנו מתחילים קטנה מספר 3, קטנה של 5 ימים. בואו אחריי, בואו תראו מה הולך להיות. שימו לב, שימו לב. חדר אוכל של חברת דיפוכם, הפכנו אותו לקטנה מטורפת עם מלא אטרקציות. שימו לב, שולחנות משחק, משחקי קופסה, עמדת ג'ימבורי, עמדת יצירה, עמדות פלייסטיישן וים של הפעלות ואטרקציות שהולכות להיות לנו פה, לייזר טאג, הפעלת פול מון, הפעלת קצף מטורפת ועוד המון הפתעות חברים. אז אם גם אתם רוצים לפנק את ילדי העובדים שלכם, תקשרו עכשיו 050-8834-259 מחוג החוגים והאטרקציות.